המקורות לעבודה שלי, ובאמת ככל שאני מתבגר, אז אני מגלה את הדברים האלה, הם נחשפים, אפילו בלי מאמץ. את בית אלימלך בעין שמר תכנן אביו של גבע ב-48, לזכרו של חבר קיבוץ שנהרג בקרב. פעם הוצגו פה תערוכות. מאחור הייתה ספרייה. המבנה מותאם לאור ולאקלים, משדר פשטות והרמוניה. אני קשה לי לשים את זה במילים. אני יודע שאביטל ואני, בכל מקום שלא נלך בארץ, בניין שלו מקילומטר אנחנו נזהה. בניין של אבא שלו. של אבא, כן. הקיבוץ, ניסוי אנושי מרתק שהיה פעם סמל לגאווה לאומית, עובר תהליך שינוי דרמטי. גבע יודע זאת, ובכל זאת העין מסרבת להאמין. וואו, בואו תראו. טוב, זאת הייתה הספרייה. זה הספרייה של הקיבוץ. כשהבית הקיבוצי היה עדיין תקווה לבנה, הנרטיב של ואדי סאליב בחיפה כבר הכיל את הצל. הבתים בוואדי סאליב התרוקנו וננטשו פעמיים. באפריל 48 גורשו משם התושבים הערבים, חלקם ברחו. הרכוש שהותירו מאחור נמכר לעולים החדשים מצפון אפריקה, שעברו לבתים הנטושים. ביולי 59 פרצו בשכונה הפגנות סוערות, תוצאה של קיפוח כלכלי וחברתי. המהומות האלימות סימנו בבירור את קיומה של ישראל השנייה. התקהלויות רגשניות על רקע בתי העוני ובריונים משתוללים היוו את נוף השכונה. אבנים ורעפי גגות היו מוכנים וערוכים מראש לניפוץ שמשות וראשים. השוטרים עלו על הגגות כדי למנוע מן הבריונים השתלטות על מקומות אסטרטגיים אלה. ב-61 פונה ואדי סאליב מתושביו בפעם השנייה. בבתים שנאטמו נותרו שוב חפצים נטושים. זה היה המראה שנגלה לעיניה של הצלמת הפלסטינית אחלם שיבלי, שנולדה בגליל והגיעה בשנות ה-90 ללמוד בחיפה. כשנכנסתי בעצם לבתים וראיתי את הקירות, נזכרתי בקירות שהם שייכים לבית שלי, לאירועים שקרו כשהייתי ילדה קטנה. אם אני אסתכל על הצילום הזה בעצם מורכב מקיר. הוא המפתח שמגלגל את הסיפור. בעצם מי שמספר לי על ההתרחשות בתוך הבית, הקירות שהם היו העדים לאירועים האלה. הבעלים של הבתים גורשו. מה שנשאר זה בעצם הקירות שכבר קולפה מהם הדקורציה, הזיכרון לא מתקלף. וזה האירוע שבעצם עדיין קיים בתוך האנשים שחיו במקום הזה. שיבלי צילמה שחקנים במצבים שונים, עם חפצים שנעזבו במקום. זיכרונות אפשריים ממקום שהיה פעם בית. ההתייחסות שלי קודם כל היא לפלסטיניות, משום שאני בהחלט מעדיפה שקודם כל להסתכל על החברה שלי. זה לא היה משמעותי מבחינתי אם המזוודה שמצאתי נעזבה ב-48 כשמישהו נמלט על נפשו לברוח מהמלחמה, או שזו הייתה מזוודה של מישהו ממרוקו, יהודי מרוקאי שהיה חי שם ונמלט גם על נפשו. אני גר במושב עין ורד. היה פה כפר ערבי, כמובן. ואנשים קוראים לו עין ורד, אבל מי שגר פה יודע שקוראים למקום עין ורד. יהודית לוין חיה ויוצרת באותו בית במושב שבו נולדה. הקשר שלה למקום טבעי ונטול ספקות. באמצע שנות ה-70 היא מתחילה לעבוד עם אלמנטים שמצאה ברחוב. חומרים שזכו לניסוח דלות החומר כאיכות באומנות הישראלית. לוין משחזרת כאן עבודה ידועה שלה משנת 78, נסיכה בארמון. היא לא דומה לאף אחד. אני לא אוהבת באומנות את המושג התפרקות, אני לא אוהבת באומנות את המושג מחיקה. אני רואה באומנות דבר חיובי, כך שאין בו שום הסתרות. אתה רוצה להגיד משהו, תגיד את הכל כמו שהכל פתוח ופשוט, כך שהדיבור פה הוא מאוד פשוט בעיניי. המדרגות האלה הן בן יהודה פינת נתן החכם,
כשראיתי אותם ידעתי שהן שייכות לי. המדרגות, הבניין כבר איננו כמובן, אבל המדרגות, 3 מדרגות כל כך פשוטות. מבחינתי הן באמת המדרגות שמובילות לארמון, והתמונה למעלה זה יהודית. אני חושבת שזה היה ב-78, הנרי שלזניאק צילם. וכשהוא צילם אותי הוא אמר, אלה התמונות היפות ביותר שאי פעם תצולמי. וזאת הנסיכה, וזה ארמון. כנראה לא במקרה הכל קורה, כי את עכשיו מצלמת אותי בארמון שלי האמיתי. שזה הבית שלך. נכון. למה הוא הארמון שלך? זה בית ישן, זה בית מתפורר כמעט. לא יאומן. קודם כל זה הבית שבו נולדתי. בחדר הזה שאנחנו מצלמים עכשיו, אני חייתי עם עוד 6 אחים ואחיות, כך שהוא חלק מזיכרון הילדות שלי. מה שקורה עכשיו הוא שבעצם אני גרה בבית לבד, ויש לי את האינטימיות שלא זכיתי בה כשהייתי ילדה. בית בשבילי זה מקום איפה שאני יכול לשבת ולעבוד. היו זמנים שהתפללתי שאני אהיה בבית סוהר, שאני אוכל לעבוד בשקט. פה ליד הריין אתה מרגיש בבית? לא, לא. אני פה באופן מאוד זמני. הנה, זה הארון שלי. זה הקרטון הזה. 9 שנים? 8 שנים? 8 שנים, כן. כן. אני לא חושב שאני אבנה פה ארון מעץ. זה הקרטון הוא טוב מאוד. אני קשור לנוף אחד בלבד, לנוף של הארץ, לנוף של הגליל, לנוף של השרון, וזה אמת. בניתי עליו בית ויצרתי משפחה, ואת זה ציירתי. פה אני נהנה, מתפעל כמו כל תייר אחר. פה זה תיירות. אני מתעסק הרבה עם נושא הבית. אני נושא את הבית שבניתי לעצמי. בתוך הבית יש אישה, חנה, אשתי. היא קלטה אותי בארץ. ובתוך הציור, מאחוריו יש שריפה גדולה. וזה המצב שאני קורא לו כישלון של יתומים. כישלון מדיני, מחשבתי של יתומים. אם אנחנו לא הצלחנו להסתדר בטוב, בזמן שזה אולי היה אפשרי, ואנחנו השפלנו אותם על ידי שניצחנו אותם, אנחנו הבערנו תבערה שלא ניתנת לכיבוי. אתה כל הזמן משלב בין הבית הפרטי והבית הלאומי. בהחלט, זה מה שהוא מחזיק ביד. בהחלט. אני לא מצייר את הבית הלאומי. הבית הפרטי הוא לאומי. תחנה האחרונה, עין שמר. אביטל גבע, חבר קיבוץ, מאמין בצמיחה. מסרב להספיד את הבית הקיבוצי. הביקור של ציבי גבע במחוזות ילדותו מסתיים בחממה שיזם אחיו הבכור. בית לירקות אורגניים, דגים וערכים. מעשה ציוני בלב הקיבוץ. החזון של אביטל גבע עוסק בחקלאות חדשה. הוא היה אומן פוליטי מוערך ומטריס, עד שבסוף שנות ה-70 פרש לפתע מעולם האומנות. אז חכי שנייה, טוב? אוקיי. חכי שנייה. פעם הייתה לי בעיה עם העניין, שאלו, אז החממה זה אומנות? הייתי מתחמק וזה וזה וזה, כן? זה לא אומנות, זה אומנות. אני קובע שזה אומנות.
אז יש משהו יותר יפה מזה? נכון שלא? שנים אחרי שנטש את עולם האומנות, נבחרה החממה של גבע לייצג את ישראל בביאנלה של 93 בוונציה, כמיצב אומנותי. הפרויקט עורר הדים רבים, אבל גבע העדיף לחזור לדבר האמיתי. יבגני! בחממה האקולוגית עובדים ולומדים בני נוער מכל האזור, מיישמים עקרונות של שיתוף וקדמה. את הבית שבנינו כאן, זה סוג של סדנה. היא אחרת מהסדנה של ציבי, איפה שהוא אולי עם הרבה צבעים, ועושה פסלים או עושה ציורים. זה בית אחר קצת. כל בית יש לו את הסיפור שלו. זה סוג של סטודיו, זאת אומרת, המקום הזה נגיד, אם אני, כאילו, בראייה שלי לפחות, סוג מסוים של מעבדה. זאת אומרת, זה מקום שמאפשר צמיחה של רעיונות או של יצירה. גבע מנסה להשפיע על העתיד בתוך הבית, אחרי שהבין כי אומנות לא תשנה את המציאות הפוליטית והחברתית. קו השבר שלו היה מלחמת יום כיפור. המדינה הייתה אז בפריחה, במדע, בחקלאות, במחקר, והיינו עם אף בננים, כל אחד מאיתנו והאומנות בתוך זה. ומאותו השיא, אכלנו אותה בגדול. אז חטפנו את הבומבה הכי גדולה שלנו בהיסטוריה של המדינה הזאת. באותה תקופה אני הבנתי אז מיציתי את עצמי. במקום לנסוע למוזיאון תל אביב ולריב עם מרק שפס וכל מיני אנשים, אז אני נסעתי 60 קילומטר, שעה ורבע, לפריפריה, והקמתי את הדבר הזה. המוזיאונים נשארו לעמוד, הגלריות ממשיכות לעבוד. אני הלכתי להנה. כל כך הרבה אנשים מטפלים בקריסה של התנועה הקיבוצית. התנועה הקיבוצית לא קרסה. התנועה הקיבוצית משתנה, היא חייבת להשתנות. גרים פה אנשים. יש פה אנשים צעירים שחושבים שהם צריכים לחיות בצורה אחרת. זה טוב. אנחנו צריכים בחזרה לחזור לזה, שנהיה אחד עם השני, שבקהילה הזאת יהיו הסכמות, שלא נאכל אחד את השני. צריך לחזור הביתה. צריך לחזור הביתה. יש לי שקע בתוך המון, שיש לו שיכון הרוח, ולבאים גדול גלחון. אך מה יש להתווכח, על שיכון דומה לזה. גם הגדול ולא שלא נצא. משתפים ותשתפים ללא פתרון. יא מזרחים, יא משתפים וכוכבים כמנורות. החושך אין בו לוקסוסיו, והחימום היחידי הוא חום הלב ויש אחת, אז משתתי על משתתי.